השיעור מוקדש, שיעור תורה לעילוי נשמת אבי מורי יהודה חיים בן רבקה, ולעילוי נשמת דניאל בעלי בן סבירסה. השם שפתיי תפתח ופי יגיד תהילתך. ברוכות תהיו. שמחה כל כך שאתם באות, מאוד מאוד מאוד. לפני כל שיעור אני תמיד פותחת את הסידור, אתם כבר מכירות את זה, ובוחרת מה שיוצא לי ומקריאה. אדוני מלאך גאות לבש, לבש אדוני עוז יתזר, אפתיקון תבל בלטימות, נכון כיסך מאז, מעולם אתה, נשאו נערות אדוני, נשאו נערות כולם, יישאו נערות דחיים, מקולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד לביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים. אז קראתי לשיעור, כל משבריך וגליך עלי עברו. בחרתי בנות הפעם לדבר בשיעור על משברים. מי לא חווה משברים, מי לא חווה אכזבות, וגם איך אנחנו בעצם אומרות משברים סלש איסורים, כי ממשברים אנחנו לא שמחות. כאשר בן אדם חווה משבר, אני לא רוצה לדבר השיעור הזה דווקא על משבר שהוא חלילה קשה, אני מדברת על משברים באמצע החיים שאנחנו מתקלים בהם, ודווקא מהם אנחנו צומחות. אז יוצא שלכולנו יש תחנות בחיים, יש את גיל הבחרות, שזה ימי הנעורים, יש נישואים, יש גידול ילדים, יש הפיכה לאב ולסב, וכן הרוב הימים זה כשמזדקנים, גם שם יש ניסיונות. לכולם יש מענה והגדרה בהלכה ובהשקפה, וכן סדר ומסורת. מה, כיצד ומתי. אנחנו יודעים שבנעורים אנחנו מתנהלים אחרת, אנחנו יודעים שבגידול ילדים אנחנו כבר מתנהלים אחרת, ובערוב הימים גם. כל הדברים האלה שבעצם אנחנו עוברים בחיים, בעצם כל הדברים האלה שאנחנו הזכרנו עכשיו, שיש לכל אחד מענה והגדרה, לדוגמה, אחת יש לה לקום בבוקר וללכת לעבודה, אחת יש לה לגדל את הילדים, זה אתגרים. זאת אומרת, כל אחת מתמודדת עם האתגר שלה, אבל הדברים האלה של האתגרים, של לקום לעבודה בבוקר, של לרוץ הרכבת, של ללכת לגדל ילדים, עם כל זה שזה אתגר, זה גם עושה לנו סדר בחיים. יש לנו סדר בחיים, אנחנו קמות בבוקר, אחת באמת הולכת לשים את הילדים בתלמוד תורה, אחת הולכת לדיסקונט, אחת הולכת למשרד עורכי דין, יש לכל אחד מין סוג של מסגרת. מה המסגרת הזאת בעצם עושה? היא מקנה לנו יציבות, סדר ומשמעות. למשל, אני בחרתי לחיות בחיי תורה, מה המשמעות שלי? אני חשבתי כל החיים שלי שהמשמעות לצאת לעבודה, לחזור, וזה זה המשמעות. אבל לא, נגיד אני בסדר היומיומי שלי החשיבתי, מה שגורם לי לסדר ויציבות זה דווקא התורה. אחת יכולה להגיד שהיא למשל, יש לי חברה, שהיא למשל יש לה 6 ילדים, והיא אומרת מה שמקנה לי יציבות בחיים מלבד התורה, אני מאוד נהנית מגידול הילדים. כן, היא מאוד נהנית מגידול הילדים. ועל זו הדרך כל אחת יכולה להגיד, תשמעי, אני הגעתי לנחלה שלי, היה לי מרוץ בחיים, כרגע אני נמצאת במקום כזה, כל אחת במקום שלה מוצאת את היציבות, את הסדר ואת המשמעות. המשמעות הזאת נותנת לנו מחשבה עמוקה על איך אנחנו מתנהלות, נכון? אבל הימים שלנו הם לא ימים רגילים, זה לא כזה להיות על זרי הדפנה, אלא החיים שלנו קדושים, עמוסים, מלאים, בעליות, בירידות, מלאים במתח מתמיד, במיוחד במדינת ישראל, שפה זה המדינה של הלחץ, בכבישים, ולחץ בתורים, ולחץ בסופרים, ולחץ בדואר, ולחץ בבנק, וכל שיחה שאני מקבלת לבנק, אני שומעת את העד של הלחץ היהודי, את העד של הלחץ הישראלי. יש דבר כזה, זה מין דבר כזה. למה אנחנו בעצם במתח תמידי? משום החיוב התמידי לעמוד בלוח זמנים שקיבלנו להספיק בכל יום.
אנחנו יודעות, יש לי לקחת את הילדים, יש לי להפעיל מכונות, יש לי זה, מלבד זה שאנחנו מרצות גם את החברה, יש לנו גם דבר כזה שאנחנו מרצות את החברה, מרצות את הבעל, מרצות את החיים. אבל יש לנו בחיים שלנו כל הזמן רצון להספיק. כן, מרוץ. כל מה שאנחנו מדברות, אנחנו מדברות ממש מתוך החיים, כי אנחנו בתוך עמנו יושבות. אז יש אנשים שהמסע שלהם כבד, מייגע ומתיש, ויש כאלה שהמסע שלהם הוא יותר פשוט וקל. כל אחת והמסע שלה, אחת עוברת מלא דברים ואחת פחות. אך מה קורה בחיים כאשר אנחנו נתקלות במשבר? מה קורה כאשר לא תמיד הולך לנו בשפה שלנו, כמו שאנחנו אומרות את זה, כמו שתכננו ורצינו? הרבה פעמים יש לנו רצונות, ואנחנו רוצים שהדברים ילכו כמו שאנחנו רוצים, אבל מה קורה בשפה שלנו כאשר לא בדיוק הכל הולך חלק? ולזה קוראים משבר. כי ברגע שאני לא בעצם מקבלת את מה שציפיתי, או אם אני נתקלת בבעיה, כמו שלמשל, הילדה ציפיתי שהיא תתקבל לאולפנה. סתם דוגמה. ברצון שלי, אני רוצה שהיא תהיה איתי ותתקבל לאולפנה, ויהיה יפה, ויהיה טוב, והיא תהיה עם חציות, ויהיה לי עוד מישהי איתי ביום שישי, שזה כוח בבית, אבל היא לא התקבלה לאולפנה. יכול להיות שמזה יצמח משבר, ויכול להיות שלא. יכול להיות שהיא תקבל את זה באמונה אותה אחת. יכול להיות שהיא תתקבל באמונה אותה אחת את הדבר הזה. אבל לזה קוראים בעצם שלא בדיוק הכל הולך חלק, אלא יש לנו מאמורות, עליות וירידות, שנקראים משברים. אז קודם כל נלמד כלל אחד, שיעזור לנו להתמודד ביתר קלות בשעת המשבר, והוא, תזכרו בנות, תמיד, תמיד, תמיד. אני שמעתי את זה מהרב פנגר, ואני נורא נורא התחברתי לזה. קודם כל משבר הוא זמני. הוא זמני, הוא לא לעולמים. זה לא שמרגע זה ועד סוף ימייך את תחווי את המשבר הזה. נכון, יש הר לעבור, נכון, יש התמודדות, יש קשיים, לא תמיד הולך לי כמו שצריך, אבל לזכור, זה לא, זה באיזשהו שלב גם ייגמר, וזה נותן כוח, זה זמני, זה נותן כוח, ברגע שאת יודעת שדבר, כי אנחנו עוד פעם, אנחנו חוזרות ואומרות את זה, אנחנו רואות את זה כאן ועכשיו את המשבר, אנחנו לא רואות את המשבר בעוד 10 צעדים, מה יצמח מהמשבר? אז יש לנו כלל אחד, שמשבר, לזכור תמיד שמשבר הוא מנוף לעלייה רוחנית. תמיד להחזיק חזק, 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 ולהגיד לעצמי, המשבר הוא מנוף לעלייה רוחנית. ולזכור עוד משהו שאמרנו, שהקדוש ברוך הוא, הבורא יתברך, לא נותן לאדם שום משבר שאינו יכול לעמוד בו. זה כמו ניסיון. הקדוש ברוך הוא יודע שניסיון שהוא נותן לך, הוא בחר בך לתת לך אותו. הוא בחר בך לתת לך אותו, והוא לא נתן אותו לאף אחת אחרת, כי הוא יודע שאורלי תעמוד בו, והוא יודע שרינת תעמוד בו, ושרז תעמוד בו, אחרת הוא היה בוחר במישהי אחרת, אבל הוא בחר בכם, כי אין אצל הקדוש ברוך הוא חוסר דיוק. אין כזה דבר. הוא בחר בך, אחת עוברת את האיסורים בצורה כזאת, בגוף, בנפש, אחת עוברת בהתמודדויות בתוך הבית, כל אחת עוברת את המשבר שלה איכשהו ככה. ורציתי להגיד לכם שאחרי המשבר שאמרנו שזה זמני, תמיד תגיע עלייה. והיום באמת שמעתי דבר מאוד יפה מפי הרב אנגלמן שליטה, מרדכי הלוי, ואז הוא אמר ככה, נורא התחברתי לזה. איך מלמדים תינוק ללכת? ההורים מחזיקים לו את הידיים, והוא הולך. ובאיזה שלב, מה האבא עושה, מה האמא עושה? עוזבים אותו. ולא רק שעוזבים אותו, אלא מתרחקים ממנו. בהתחלה מתרחקים ממנו 0.5 מטר,
אחרי זה מתרחקים ממנו מטר, אחרי זה 2 מטר. והילד אומר, מה קורה? מה קורה? אמא בורחת ממני? מה קורה? אמא רוצה שאני אפול? התשובה היא לא. אמא רוצה שתלמד ללכת. הקדוש ברוך הוא רוצה שנלמד ללכת. כדי שנלמד ללכת, צריכים להיות רגעים של ריחוק, רגעים של קטנות. מטרת רגעי הקטנות זה להנציח את ימי הגדלות. אם אתם תשימו לב, כן, זה להנציח את ימי הגדלות. ופה אני אתן דוגמה. מה זה להנציח את ימי הגדלות? זאת אומרת, אתם מכירים הרבה אנשים שאומרים, אני הגעתי לאן שהגעתי, בגלל שחוויתי המון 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 משברים בחיים שלי. היה לי חובות, והייתי זה, עברתי המון המון המון. אז בסוף, אותו אחד שעבר את אותו משבר, בסוף הדרך, הוא יודע להעריך את הגדלות, כי הוא היה בקטנות. זאת אומרת, כן, זה הכי נכון, כי זה החיים שלנו. בסוף שנגיע לסוף הדרך, אנחנו נראה שהדרך המחוספסת שעשינו, כל אחת עם המשברים שלה, כל אחת עם ההתמודדויות שלה, כל הדרך שעשינו, היא הייתה בעצם בשביל להגיע לגדלות, ובגלל זה הקדוש ברוך הוא בעצם גרם לנו להיות בקטנות. עכשיו, בואו נשאל את עצמנו, מה זה הקטנות הזאת? מה זה הקטנות הזאת? שייך אצל בורא עולם הקטנות הזאת? לא שייך אצל בורא עולם קטנות, הוא לא צריך אותנו, אנחנו הברואים צריכים אותו. אבל מה זה אומר קטנות? קטנות זה לצמצם אותנו כדי שנהיה במשבר ונרים עינינו למעלה. שנהיה תלויים בו. בדיוק, שכאילו הוא רוצה, ועכשיו את מובילה אותי לספר את מה שאני באה לספר. היה אדם אחד מיליונר, שהוא ננעל בקומה הגבוהה ביותר במגדלים גבוהים באמריקה. הוא לא ידע את נפשו. אתם יודעים, כל העשירים הם חושבים שכסף קונה הכל. עם הכסף שלי אני קונה הכל. עכשיו, מה קורה שבן אדם ננעל בתוך חדר? הוא מתחיל לדפוק על הדלתות. ואף אחד לא מציל אותו. אף אחד לא שומע את הדפיקות דלת, שהוא דפק. אז מה הוא עשה? הוא החליט שבגלל שהוא מיליונר, הוא לוקח את כל הכסף שיש לו, והוא מתחיל לזרוק אותה מהחלון, ואז בעקבות הכסף שהוא יזרוק מהחלון, תשומת לב של האנשים בעצם... איך? ככה ימצאו אותו, יבינו. בדיוק, יבינו שהוא שם. אז באמת מה הוא עשה? לקח את כל הכסף, ומיליונים של כסף התחיל לזרוק מהחלון, וזרק. והפלא ופלא, אף אחד לא הרים את ראשו. הפלא ופלא. מה אנשים... יפה מאוד, אנשים התחילו לאסוף את הכסף. לאסוף שטר אחרי שטר. מי לא רוצה כסף? ואז הוא החליט לעשות מעשה. ואז הוא אמר, רוצה להמשיך? לא, תגידי. לא, חצץ? בחצץ, לא? כן, ואז הוא אמר, יש לי רעיון, אני אזרוק אבנים קטנות. כן, חצץ. אני אזרוק מהחלון חצץ. כשחצץ נופל מגובה גבוה, ונוגע בראש, ונוגע בגוף, ונוגע בידיים, ונוגע ברגליים, אז טיפה כואב לי. מה עושים כשכואב? מרימים עיניים לקדוש ברוך הוא, מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיעזור לנו, מבקשים ממנו ברחמנות ובקטנות, כמו שרז אמרה, ובקטנות, ופשוט מרימים את העיניים למעלה, ומזה אנחנו לומדות מוסר גדול. מה אנחנו לומדות? כאשר הכל עובד כשורה, ואנחנו אוספות את הכסף, מבחינתנו זה היה יהלומים, מגדלות את הילדים, רצות במרוץ החיים, הכל, כמו שאומרים במילים שלנו מתוך העם, הכל דופק. כשהכל דופק, בחיים את לא תרימי את הראש שלך למעלה. את לא תרימי את הראש שלך למעלה.
את לא תגידי לבורא עולם, טוב, תגידי, אז אני אגיד מזמור לתודה, בסדר. ככה, זה הטבע שלנו, זה הטבע שלנו כבני אדם. אם הכל מתנהל מצוין, לא נרים את הראש שלנו, אך בשעת קשיים, ובשעת איסורים, ובשעת משברים, אנחנו מיד מעלות את ראשנו למעלה, ואומרות, ומבקשות את תחנוננו בפני בורא עולם. וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הוא רוצה את התפילה שלנו מעומקא דליבא. הוא רוצה להראות לנו, הנה תראי, גם כשאת בקשיים, אני לא עוזב אותך. דווקא כשאת בקשיים, אני לא עוזב אותך. לא רק שטוב והכל נראה לך מובן מאליו, והכל כמו שאמרנו זורם, אז זה בסדר. לא, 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 לא. ולכן, דוד המלך מעיד על עצמו בתהילים, כל משבריך וגליך עליי עברו, כלומר, כל המשברים שיש בעולם עברו על דוד המלך. לכן, על כל צרה שיש ליהודי, מיד הוא קורא תהילים. ולמה? משום שבתהילים הכניס דוד המלך את כל הבקשות שיצטרך אדם בעולם. וכל זה בגלל שהוא עבר בעצמו את כל משברי החיים. עלינו להתחזק מכך ולהבין כי אם הוא עבר כאלו משברים וצלח אותם ופרץ קדימה, אז גם אנחנו, גם אני, כשאני מתמודדת עם קשיים ועם משברים ולא הכל מסתדר לי, תמיד, תמיד, תמיד לדעת שיוצא מכך שמשברים וקשיים הם כלי חזק מאין כמוהו לעלייה רוחנית וכללית. ומי אמר את זה? כמו שאמר שלמה המלך בחוכמתו, 7 יפול צדיק וקם. והפירוש הפשוט לפסוק זה, כמו שאני הכרתי אותו, קורא שהצדיק נופל אפילו 7 פעמים, אבל בסופו של דבר הוא קם וחוזר לעצמו. אנחנו נופלות, קמות, נופלות, קמות, אבל בסוף אנחנו חוזרות למצב של לחזור לעצמנו. לא, אנחנו גם לא רק חוזרות, אנחנו כאילו יותר מחוזקות. בדיוק. כי בורא עולם לא סתם יעביר אותך איסורים או איזושהי דרך, בסוף צריך להיות מהדרך הזאת איזה תובנה, איזה כוח שאתה מקבל, כאילו, אתה נהיה באדם חזק יותר, אתה כאילו נותן את הקושי, גם כדי לקרב אליו. אני רוצה למשל להגיד לכם משהו, בדיוק, אני רוצה שרס תיתן למשל דוגמה, אני חושבת שזו דוגמה מקסימה, שמשבוע שעבר שהילד שלה היה מאושפז בבית חולים, היא הולכת כל הזמן עם ההרגשה הזאת, והיא אומרת, אמא, זכיתי לילדים בריאים, אמא, יש לי ילדים בריאים, את לא יודעת מה קרה לי כשהייתי בבית חולים וראיתי את זה, ותספרי. היום אני בנקודה בחיים שמאוד מאוד מאוד קשה לי ביום, וברוך השם, כאילו, אני לא אחת שהרבה מתלוננת, אבל כאילו, לגדל את הילדים וכולם קטנים והכל צפוף כל הזמן אני כזה במרתון וקשה לי. וזה לא שאני עכשיו בזה, אני די כאילו בחורה, ג'אדה היא חזקה, לא עכשיו בזה עלה נידף, אבל וואלה קשה. ואז מה שקרה ללבי, עם הפה והכנפיים, בפרשת חלה, הלכתי, פתאום הרופאה אומרת לי, אתם מתאשפזים. הייתי קודם כל במוקר, אחרי זה במיון, שלחו אותי. פתאום אמרתי, אתם מתאשפזים, הייתי באמת. טוב, נכנסים למחלקת ילדים, לפנות בוקר, ואני מסתכלת, ואני רואה ילד בחדר הזה וילד בחדר ההוא, וכל מיני מקרים. וכל דבר צריך לחשוב למה זה בא עליי, למה זה קרה לי, למה השם עשה לי את זה. אז התחלתי לעשות חשבון נפש, אמרתי טוב, גם אומרים שאיסורים של הילדים זה עוונות שלנו, של ההורים. צריך לעשות חשבון נפש, ואני יושבת ועושה חשבון נפש וזה. ואז אמרתי, את מתלוננת יותר מדי, בורא עולם שם אותך פה, כדי שתביני שכלום לא מובן מאליו. ואני יושבת בחוץ, כאילו השעות שם, על גבי שעות, בדיקות ופה ושם. אז התחלתי להתחבר עם איזה אמא. כאילו זה מה שכאילו ממש עורר אותי, שאמרתי בורא עולם תודה על הכל. התחלתי להתחבר עם איזה אמא, אנחנו בדיוק באותו גיל, בת 29, עם 2 ילדים.
ואני רואה אותה עם ילד, גם עם עירוי, כמו לוי, כאילו, הוא היה בערך בן 2, ואני אומרת לי, התחלנו לדבר, מה למדת פה, מה קרה בזה, יש לו גם עירוי, אני אומרת לה, אמרה לי, כן, אבל לא יש עירוי בתוך הגוף. אז אני אומרת לה, מה זאת אומרת? היא אמרה לי, כשהוא נולד, הוא נולד בלי מעי. ובלי מעי אי אפשר להקל. האוכל לא נספק בגוף. איבר שנראה לנו הכי רגיל ופשוט שהקדוש ברוך הוא שם לנו בגוף, לא לכולם יש אותו. והילד הזה, כשהוא נולד, סיפרה לי, הוא היה חצי שנה בטיפול נמרץ של פגים ילודים, הוא בנס בכלל חי, הוא ילד רגיל, אבל בגוף שלו הוא לא רגיל, ועשו לו עירוי מובנה בגוף, וכל יום הוא מחובר למכשירים. כל הילד שהוא הולך לישון היא מחברת אותו, כל בוקר היא מחברת אותו. ואני אומרת, על מה את בו? כאילו, הסתכלתי לרגע, קיבלתי כזה סתירה, אמרתי, מה את בוכה שהם תכלכו לך את הבית? שהם עושים לך סקנדל ועושים רעש ובלגן, תודה להשם שזה ילדים בריאים שישברו את הבית. העיקר שיש לי ילדים בריאים שיכולים לאכול, לשתות, להקל. זה פשוט הביא לי כזה נקודה שאמרתי לעצמי, על מה את מתלוננת? לא סתם השם שם אותך פה, את יוצאת מפה ואת מסתכלת על זה באור אחר, את אומרת נקודה. בדיוק, עבודה. נכון, מה הוא עשה לה? תזכורת. יפה, מתוך המשבר הזה, פתאום מה קרה? היא יצאה חזקה גם, היא רואה שהילד שלה בריא, הילדים שלה בריאים, פתאום הקדוש ברוך הוא נתן לה לראות שבואי תראי, יש פה מקרים שלא... מה זה מקרים? וזה הלך איתי, בדרך כלל דברים לא... בדרך כלל אנחנו בני אדם נכנס מפה, יוצא מפה, חזרתי לשגרה, הכל כבר חזר למקומו ויאללה. אבל זה הלך איתי, אני כאילו... גם היום שאני, נגיד עכשיו אני גם כאילו באתי לתוך 3 ימים חג, לחץ, הילדים, כן. וכל פעם בחג, גם כשהיה לי כאילו לחץ וקשה, הזכרתי לעצמי, את זוכרת מה ראית, את זוכרת מה, וראיתי שהם גם עוד מקרים, שלא נדע, אבל זה עורר אותי לתשובה, בכל דבר צריך לחפש את התשובה, בכל דבר צריך לחפש למה... זה משבר, כשילד חולה את במשבר, כשילד חולה, מי אוהב שילד חולה? הוא סובל, בדיוק. אבל הפה והגפיים זה יעבור בסוף. בדיוק. אבל הילד השני הולך הביתה ועדיין אין לו מעי, מבינה? הוא עדיין יחזור לשם עוד הפעם. הוא יחזור עוד הפעם, ואני מתנה בחינה, הקדוש ברוך הוא נתן לי ילדים בריאים, וזה לא מובן מאליו. אז זה היה השיעור שלי. בדיוק. וזה הגעתי לשם. זה מה שאני מתכוונת, משברים באמצע החיים, שכאילו פתאום זה נותן לך מנוף. פתאום אתה אומר, רגע, אולי אני טועה בכלל. אולי המשבר הזה שקרה לי עם הילד, זה כדי שאני בכלל יעריך את חיי המשפחה שלי, את חיי הדברים שאני נמצאת בתוך הבית שלי, ולא מסתכלת עליהם בעין נכונה. לפעמים זה קורה ככה. עכשיו, שמעתי פירוש נוסף לדבר הזה של 7 פעמים, שאמרנו, 7 יפול צדיק וקם, לי זה נתן כוח עצום, ותראו איזה מקסים. כדי להגיע לדרגה של צדיק, צריך ליפול 7 פעמים ולקום. כדי להוכיח לבורא יתברך את נאמנותנו אליו, לא ניתן להוכיח זאת מתוך שפע גשמי ורוחני, שהרי זה דבר פשוט, אמרנו. אם כל יום הבורא יתברך מחייך אלייך ונותן לך בריאות, רעננות, ילדים מצוינים, בא למופת, לצורך העניין ראיה למופת, והכסף זורם בשפע, ודאי שתאהבי את השם כל יום. תודה רבה לך, תגידי שתבח שמך לעד, תודה רבה לך. אבל מה יהיה אם פתאום הכסף לא מגיע, והבריאות לא משהו, והילדים כבר לא מקשיבים? האם גם אז תגידי שתבח שמו של בורא עולם? ופה אנחנו פוגשות את מבחן האמונה. בזמן המשבר והקושי, שם נמדד האדם אצל הבורא יתברך. אם האדם יישא עיניו למרום ויקבל בהכנעה את גזרתו, הרי שזוהי ההוכחה האמיתית לאמונה תמימה ופשוטה בבורא יתברך. ואם אנחנו מפקפקים בטובו ואפילו לרגע, למה זה מגיע לי? למה? אני כזו טובה, למה זה מגיע לי? למה?
אזי המשבר עצמו יהיה סיבה לבורא עולם להרבות שכרנו בעולם הזה ובעולם הבא. אני רוצה לסכם את זה בכמה דברים, וכאן אני אספר לכם סיפור מקסים, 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 שאתם לדעתי מאוד התחברו אליו, אבל מה שרציתי להגיד בעולם הזה ובעולם הבא, מה זאת אומרת בעולם הזה ובעולם הבא? אנחנו יודעים שאם אנחנו מכבדים אבא ואמא, ואם אנחנו עושים ביקור חולים, ואם אנחנו הולכים לשבעה של אנשים, ואם אנחנו עושים חסדים, יש לנו שכר בעולם הזה. יש לנו שכר בעולם הזה, רואים את זה בעין. יש דבר כזה שנקרא, איך קוראים לדבר הזה, אני לא זוכרת בדיוק, שכאילו, כמו לא רק שאחרי המעשים נמשכים הלבבות, לא, התכוונתי למשהו כזה שהוא כאילו, אתה מקבל אחרי שאתה עושה טוב, גם טוב. כמים הפנים לפנים, ככה הפנים, כך פני, לא זוכרת בדיוק, לא משנה, אבל מה שבעצם אני רוצה להגיד לכם, שיש דברים שאנחנו לא יכולים לראות אותם בעולם שלנו הגשמי. יש דברים שאנחנו, איסורים שאנחנו לא נבין אותם, משברים שאנחנו לא נבין אותם, שהשכר שלנו, אם הוא לא בעולם הזה, אז בטוח שהוא בעולם הבא. ועכשיו אני מובילה אתכם לדבר הבא. אספר לכם על רחמים, אז הבת שלי מכירה את הסיפור הזה, אנחנו מאוד מתחזקות מהסיפור הזה, כדאי לכם להקשיב. על רחמים ועל הרשש, זה ראיה למשבר ואיסורים שבסופו של דבר הועילו. תדעו לכם, יש שכר לאיסורים ולמשברים. אז זה מתחיל ככה. רחמים היה איש תמים, לא חכם גדול היה, אך אמונת חכמים פיימה בליבו בעוז. לרחמים 10 ילדים, וביניהם זכה לתלמידים חכמים ולהקים בית של תורה ואהבת השם. אלא שפרנסתו של רחמים הייתה בדוחק ובקשיים מאוד מאוד גדולים. החליט רחמים לפנות לרשש וטען בפניו את אשר על ליבו. אמר רחמים, יודע אני כי באמריקה ניתן למצוא עבודה בקלות יחסית, וישנם אף שהתעשרו לאחר שנסעו אל מעבר לים. אם אני אסע לאמריקה, אני אוכל לחסוך קצת כסף ולהקל עליי את מסע החיים. הפרנסה מאוד מאוד קשה לי. אני אעבוד פחות, אני ארוויח יותר, ואני אצליח אולי אפילו לספק לבני משפחתי לראשונה בחייהם את כל צורכיהם. אלא ככל שהוא יתלהב מהרעיון, מה זה נקרא? זה נקרא משבר. במשבר פרנסה. הוא לא רואה כאן את המוצא, איך הוא יפרנס את הילדים שלו ממה שהוא מרוויח. אלא, ככל שיתלהב מהרעיון, כך באותה מידה הסתייג הרשש. הוא הציב בפניו עובדות כי באמריקה המזון טרף, חינוך הילדים הוא טרף, הרחוב כולו טרף, וכיצד תוכל לשמור על יהדותך, הוא אמר לו, ועל דתך, כאשר אתה מוקף כולך טרף. חבל, הוא אמר לו, אתה תאבד את הרכוש הרוחני שלך. תתמודד עם הקשיים, כדאי לך להחזיק חזק ולהתמודד עם הקשיים, ותזכור בכל יום, כי את כל ההשקעה הזו אינך משקיע עבורך, ובנייתך האישית והרוחנית. רחמים קיבל את דברי הרשש, והוא החליט שהוא נשאר בארץ. אבל לאחר כמה חודשים הוא פנה אליו שוב, והוא אמר לו, כי עדיין הוא מתייגע לפרנסתו מבוקר ועד לילה. עצמותיו שבורות ורצוצות מקושי העבודה, ועם כל זאת אינו מצליח להביא טרף לביתו. טרף זה מזון, אוכל, לפי או ללב. ושוב אמר לו הרשש, חשוב נא, כל רגע בו אתה מתייגע כאן בעולם לפרנסת משפחתך, כל דקה של איסורים, כל שעה של עבודת פרך, יזקפו לזכותך, וביום מן הימים, כאשר תעלה ליתן דין וחשבון על מעשיך בפני בוראיך, אזי תבין כי אין ארוך לשוויה של כל דקת איסורים או משברים. אזי תודה על כל רגע ורגע, בו סבלת את קשייך בדומיה. נתן הרשש לרחמים לשבת על כיסאו,
ומיד כאשר עשה זאת, הרגיש לפתע, כאילו הוא נסחף במערבולת של צבעים הרחק הרחק, אל מקום אחר ואל זמן אחר. כמובן שאצלנו קוראים לזה מוות קליני. בו הוא רואה כי הוא גוסס ועומד למות, ואת אשתו וילדיו סביבו. והנה המלאך הממונה על המוות מזמן אותו למשפט של בית דין של מעלה. המלאך הסביר לרחמים כי הוא יגיע לרחבה גדולה ובה משקל ענק. זהו המשקל, הוא אמר לו, בו ישקלו את זכויותיך כנגד חובותיך. ועל פי משקל הזכויות והחובות יחרצו את גזר דינך. אם יוטו הזכויות את הכף לטובתך, הרי שמיד ייפתחו בפניך שערי גן עדן. הכרוז יכריז, יבוא שלום, 7 חופות ילווך, ואתה תיכנס ותשב עם כל הצדיקים והיושבים כשעטרותיהם בראשיהם ועוסקים בתורה. אולם, אם חלילה תוכרע כף החובות, אזי רע ומר יהיה גורלך אל אש הגיהנום, הבוערת תושלך. כה היו דבריו של המלאך, ומיד כאשר סיים לנאום, העלהו את נשמתו של רחמים אל הרקיע, והורה לו להתחיל לצעוד. חודש ימים צעד רחמים לעבר בית הדין, הוא לא ראה נשמות והדממה שלטה. ולפתע בסוף, באותה צעדה, נשמע לפתע רעש אשר הפר את הדממה. רחמים הסב את ראשו לאחור, ולתדהמתו לא היה גבול. כאשר הבחין בעגלה גדולה, רתומה לשני סוסים אבירים וחזקים, והיא דוהרת בדרך לכיוון בית הדין. העגלה הייתה עמוסה בסקים על גבי סקים, כולם שחורים משחור ואטומים מבלי שתהיה כל אפשרות להבחין בתוכנם. הוא הבין כי אלו הם העוונות שלו. שוב מגיעה העגלה השנייה והשלישית ובעקבותיה הרביעית, כולם מלאים בשקי עבירות. רחמים התחיל להתמלא דאגה והתחיל לשאול את עצמו, מה אעשה? מאיכן אוכל להביא די מצוות בכדי להטות את הכף? לאחר שכל העגלות עברו ומספר חודשים נוספים עברו, בשעת צהריים נשמע כל פרסות מרחוק, ורחמים הבחין כי אין זו עגלה נוספת, אלא פרש בודד הרוכב על סוס לבן וצחור, ובידו שקית רקומה בחוטי זהב טהור. שק זה היה מצוותיו של רחמים. רחמים היה עמום מהכמות הקטנה של המצוות. כמובן שהעבירות עלו על הזכויות והכריעו את הכף. אלא שלפתע מפינת הרחבה נשמעה זעקה. עצרו, יש לי מה להוסיף. רחמים מסתובב ומיד הבחין במלאך לבן וצחור, מיוזע ומאובק ממסע הדרכים, ובידו הוא אוחז את חמורו, בו עבד בימי חיותו, ואליו רתומה העגלה הקטנה, בה היה נושא את האבנים מהמחצבה אל בתיהם של המזמינים. שמעו נא רבותיי דיינים מומחים, בעגלה הזו הרתומה לחמור הזה, עמל בפרך האדם העומד לפניכם, במשך כל ימי חייו, את פרנסתו הוא מצא אך בקושי, עצמותיו היגעות קראו תחת כובד העבודה הקשה, אולם הוא המשיך במלאכתו, בגב סחוח וכפוף, ובכך פרנס את ילדיו, כאשר תקוותו היחידה הייתה לראותם גדלים בתורה ובעבודת השם.
לממון הוא היה זקוק בכדי שיוכל לרכוש טלית ותפילין עבור כל אחד מצאצאיו אשר הגיע למצוות. לשם כך הוא טרח ויגע רחמים כל ימיו. אין ראוי לקחת בחשבון את זכויותיו וקשייו, ואכן הטענה התקבלה, ובית הדין הורה להוסיף את החמור, להוסיף את העגלה, להוסיף את האבנים אל כף הזכות. אך עדיין כף המאזניים לא הוכרע. מה עם האיסורים? הקשה המלאך. מלאכים נשלחו לחפש את איסוריו של רחמים, ומצאו עד מהרה כשבאמתחתם חבילות של איסורים, כאבי שיניים, הלבנת פנים שהלבינו אותו, כל צער שהייתה לו, כל עוגמת נפש, כל כאב גופני שהיה לו, נלקח בחשבון והוא עמס על כף הזכות. כל דקה של איסורים זה כדאי מאוד. כל רגע שעמל למען מטרות נעלות יקר בלי שיעור. התחיל לצעוק רחמים, אינני מוכן לוותר על איסוריי. אינני מוכן לוותר על עמלי, לא אחליף את מקומי בשום אופן. מפה אנחנו לומדות, כי משבר, איסורים, כל אלו, גם אם אנחנו לא רואות אותם פה, שכרנו בעולם הבא. אברהם אבינו לצורך כך, צלח 10 ניסיונות, והקשה מביניהם, היה לעקוד את יצחק בנו. אני אגלה לכם סוד, כשרז הייתה ילדה קטנה, לא קטנה, היא הייתה בת 16.5, ואז התחלתי לחזור בתשובה, וכל הזמן חשבתי על הניסיון הזה, שבן אדם צריך לעקוד את הילד שלו. לא, אין לזה שיעור. איך בן אדם יכול לבוא את הבשר מבשרך, ולתת אותו שכאילו כעולה. אבל אברהם אבינו, עבר את כולם בהצלחה, מכיוון שהוא לא ערער אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא, והוא קיבל כל דקת איסורים ואת כל גזרותיו באהבה גמורה. ונשאלת השאלה, מה היה קורה אם הבורא יתברך לא היה מנסה את אברהם ב10 ניסיונות? האם עדיין הוא היה זוכה למעלות הנפלאות שהוא זכה בהם אברהם אבינו? והתשובה היא לא. בלי קשיים וניסיונות אי אפשר להגיע לדרגות גבוהות. אז בואו נלמד מאברהם אבינו, גם אם קצת קשה לנו, גם אם אנחנו קצת רואים שלא טוב לנו עכשיו, אחר כך יהיה לנו טוב, כי המשברים האלה רק בונים אותנו. נקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא של מלך מלכי המלכים באהבה, ונדע שהכל לטובתנו, ונדע שדווקא מאלו הקשיים והמשברים, הם אלה שיעלו אותנו על דרך המלך. ותראו איזה מקסים, מלך שווה מן שווה מוח, למד שווה לב, כף שווה כבד. מוח ולב זה רגש, וכבד זה תאוות. אז ככה אנחנו צריכות להמשיל את הרוחניות שלנו, להמשיל את המוח ואת השכל על הרגש, ועל זו הדרך ואת הרגש על התאוות. ברגע שנעשה את זה ונמשיל איך קוראים לזה? בעצם את הכוח שלנו על הרגש, ולא ניתן לעצמנו ליפול, אז אנחנו נהפוך למלך. כי מלך זה אחד שבעצם יודע לשלוט על הכל, על המשברים, על הקשיים, על האיסורים. אז מכאן אנחנו לומדות שאנחנו רק צומחות מזה, ורק מקבלות מזה כוח, ורק מבינות שהכל רק נועד לטובתי, בשבילי, ומדויק בשבילי.